תיאורטית תהיה איתך. תיאורטית, נכון? עכשיו, אבל אם אני אשאל אותה למה את לא רוצה זוגיות, היא תגיד כי אני רוצה להיות חופשייה. זאת אומרת שאחד מהרצונות שזה להיות חופשייה. אז האם בעצם זה אומר שצריך למלא לה רצונות אחרים, אז למענם היא תוותר על החופש שלה? או שאולי אפשר למלא לה את הרצון של החופש, ואז היא תרצה להיות איתך, שדרך להשתמש בעצם זה שהיא נגיד אומרת רוצה להיות חופשייה, לא רוצה זוגיות, להשתמש בזה כדי לגרום לה לרצות להיות בזוגיות. צריך לראות איזה מצב יש שיתן בזוגיות, אבל אני לא מבטל לה את החופש שלה, אני מקבל את העומת שלה. אבל נניח שבאמת בזוגיות זה לוקח את החופש. שאלה במה? מה? אם זה דבר שאני לא מוכן לוותר עליו, אז יכול להיות שאני אוותר על הזוגיות. לא, בהנחה שאתה רוצה לקחת את החופש בזוגיות באמת. רוצה לקחת את החופש שאותה, שאת החופש הזה היא רוצה? עכשיו הבחורה לא אוהבת אותך. אוקיי, למה את לא אוהבת אותו? כי הוא לא מכין לי קפה, הוא לא מביא לי פרחים, הוא לא זה, והוא לא נותן לי ספייס. אוקיי, אז קפה אפשר להכין, הפרחים אפשר לתת לה. אבל ספייס זה כמו להגיד, אני הייתה פחות בזוגיות. מה זה ספייס? אוקיי. היא רוצה תחושה שהיא לא בת זוג רק שלך. נניח, בוא נלך לשם. מה ההגדרה של בת זוג? לא רוצה להרגיש מחויבת לך. מאיזה בחינה? צריך להבין, מאיזה בחינה את לא רוצה להרגיש מחויבת? אני אוהבת לשורש. לא רוצה להרגיש מחויבת. אני לא שאלתי איך להתמודד עם זה, שאלתי שאלה אחרת, האם בכלל אפשר להשתמש בזה כדי לגרום לרצות להיות מחויבת? כמה יכול לראות את השאלה? כן, אני חושבת שאלה. מה השאלה? האם אפשר לגרום לה להיות איתך? למרות שהיא רוצה את החופש, ובסופו של דבר יש דרך שתגרום לה לרצות אותך. אז לא שאלתי את זה. זה נכון, אבל שאלתי משהו אחר. כל זה נכון, אבל לא שאלתי אם מישהו רוצה חופש, איך את יכולה לגרום לו לרצות להיות איתך. לא שאלתי את זה. שאלתי אם מישהו, אז מה, בוא נגיד שעכשיו מישהו רוצה חופש. איך את יכולה לגרום לו לרצות להיות איתך? פשוט תתני לו הרבה דברים אחרים, ואז הוא יגיד, אני מוכן לוותר על החופש שלי למען הזוגיות, נכון? אבל אני לא שואל את זה. אני שואל, האם יש אפשרות למלא לו את הרצון שלה, להשתמש בזה שהוא רוצה חופש, דרך זה לגרום לו לרצות להיות בזוגיות? כאילו, למלא לו את הרצון לחופש, ודרך זה הוא ירצה בכלל את הזוגיות. ומה זה אומר למלא לו את הרצון? זאת אומרת, להגיד לו, אוקיי. לא, אז זהו, אז השאלה הזאת... עוד פעם, אנחנו רואים מולנו בן אדם. הבן אדם רוצה עשרה דברים. מה הוא רוצה? הוא רוצה חופש, ערך, כבוד, רוצה עשרה דברים. עכשיו, הרצון לחופש דופק לו את הזוגיות, כי זוגיות זה גם לוקח לך את החופש. אוקיי? עכשיו, אז מה תיאורטית נגיד? אנחנו נגיד, אוקיי, בוא ניקח את הרצונות האחרים, נמלא לו אותם, אז הוא יגיד, טוב, אז אני מוותר על החופש, כי אני מקבל הרבה דברים אחרים. אבל אני לא שואל את זה, אני שואל, האם הרצון לחופש, האם אפשר להתייחס אליו לכשעצמו, שאולי דרך הרצון לחופש נוכל לגרום לו להיות בזוגיות. נגיד שאת באה למישהו ואומרת לו, אני רוצה להיות לך בזוגיות, ואת אומרת, אוקיי, סבבה. את אומרת לו, מה חשוב לך? אומר לך, הדבר היחיד שחשוב לי בחיים זה להיות בחופש. כל השאר לא חשוב לי. את לא יכולה לקנות אותי לא בכסף, לא בכבוד, לא בזה, רק חופש חשוב לי. אבל זוגיות לוקחת את החופש, נגיד. אז האם אפשר במקרה כזה, נגיד שמישהו הכי חשוב לו זה החופש שלו, האם אפשר להשתמש ברצון שלו לחופש, דרך זה לגרום לו להיות מוכן לוותר על החופש או למען הזוגיות. הבנת השאלה? צריך לשנות הגדרת הזוגיות. אתה אמור לדעת את התשובה, נכון? אתה יודע את התשובה? אתה יודע למה אתה יודע את התשובה? אוקיי. לא, אז אם אתה יודע, אז תמתין. הלאה. מה השאלה עוד פעם? תסבירי. האם דרך זה שהוא רוצה את החופש, הוא יכול לקבל את זה שהוא לא יהיה בחופש. עוד פעם, אם אנחנו רוצים לגרום למישהו להתאהב בנו, תיאורטית מה שצריך לעשות, תיאורטית, זה לבדוק מה הוא רוצה, לתת לו את זה. אם הוא יבין שאת נתת לה את מה שהוא רוצה, הוא יאהב אותך. יש בזה היגיון. כן. הוא רוצה את זה וזה, נותן לו יבין עכשיו. עכשיו, השאלה היא, האם הרצון לחופש, האם זה משהו שאפשר לתת לבן אדם חופש, כי כביכול אם אנחנו נמלא לו את הרצון לחופש, אז אנחנו
בכלל כביכול לחזק אצלו את הרצון לחופש, ואז הוא לא ירצה להיות בזוגיות. כל פעם שהוא מקבל את החופש ולסדר את זה ככה, שהוא ידע שזה בגללנו. כן, אבל הוא רוצה, הוא בן אדם אומר, אני חשוב לי חופש, אני רוצה ספייס. אבל ספייס זה ההפך מזוגיות. עכשיו, השאלה האם זה רצון שהוא בהכרח נוגע את הזוגיות? מה? אני נתתי לך את הספייס הזה, אני אפשרתי את זה. אני אגיד לך, בסדר, זה מרוצה, אני טוב מאוד, אני רוצה עוד ספייס, תן לי עוד ספייס, עוד ספייס, כן, עוד ספייס, תן לי עוד ספייס, ומה, איך זה, איפה התקדמנו? אם זה הדבר שגורם לו להתאהב, אם זה באמת הצורך הפנימי... אבל זה ההפך מלהתאהב, הוא אומר, בוא נעשה הפוך, הוא אומר, אני, מה שהכי חשוב לי זה לא להתאהב. אבל הוא רוצה להיות איתך בשביל... נספר סיפור אחר, מה הכי חשוב לך בחיים? לא להתאהב. לא להתאהב. לא בכל זאת, דרך זה שהוא אומר, אני חשוב לי לא להתאהב, דרך זה נגרום לו להתאהב. אם אומר, חשוב לי לא להתאהב, מה שאנחנו נעשה, אני אקח עוד רצונות אחרים שלו, ונמנה אותם, ואז הוא יהיה מוכן להתאהב. הוא יתאהב בכוח, בסדר? אבל בהנחה שכל מה שהוא רוצה זה רק לא להתאהב. האם דרך זה אפשר לגרום לו להתאהב? זו שאלה אחת. שאלה שנייה, האם הרצון הזה כשעצמו, האם אפשר להשתמש בו כדי לגרום להתאהבות עצמה? אז מה התשובה אתה תגיד? מה התשובה? מה? מה זה? אותה תשובה. זה אותה תשובה אבל. מה התשובה לשאלה אם משה רוצה חופש? להגיד אני רוצה חופש ולהגיד אני לא רוצה להתאהב זה אותו דבר. רק החלפתי את המילה. היא החליפה מילה, אני גם החלפתי מילה. אם מישהו אומר חשוב לי חופש, איך אפשר לגרום לו להתאהב בגלל שהוא רוצה חופש? להעניק לו חופש. איך? מה זה אומר? לבדוק מה גורם לו להרגיש שהוא לא חופשי, ואז... מה זאת אומרת? הבחורה לדוגמה אמרת לך, אני רוצה חופש, דבר איתי פחות. אז מה נעשה? מה זאת אומרת? אני לא אומר. טוב, מה אתה אומר? מה שאתה אומר? לתת לה. אבל אנחנו רוצים שהיא תרצה לדבר איתך יותר. עכשיו את נמצאת עם מישהו שאומר לך, מה את חשוב לך? חשוב לי שתדבר איתי פחות. ואת רוצה שידבר איתך יותר. אז מה, אז תתני לו לדבר איתך פחות, ואז הוא יתאהב לך, ירצה לדבר איתך יותר, אבל הוא רוצה לדבר איתך פחות, זה מה שעושה לו כיף. אולי להבין למה היא לא רוצה להתאהב. למה? למה היא לא רוצה להתאהב? ואז? ואז שמבינים את הסיבות, אז אפשר להשתמש בהם כנגדה, אולי. אז לנטרל את הרצון לחופש. אמרנו, באמצעות מי לא הרצון. נטרל את הרצון לא להתאהב באיזשהו, כן, זה סוג של לנטרל. מה את אומרת? לשחק עם החוויה של החיסרון, אני אסביר. זאת אומרת, אולי לתת הרבה מאוד ממשהו ואז לא לתת אותו, ואז לשנות את מה לגבי החופש? מה לגבי הרצון לחופש? זה מה שאני אומרת. אז לשנות לבן אדם את התנאי לרצון לחופש? כן. אז אומר, אני אקח את זה שהוא רוצה חופש ונשנה לו את זה, אבל אני לא שואל את זה. אני אומר, להסתכל על זה כעל רצון לכל דבר ועניין. אז בוא נתקדם קדימה. אני אומר, שלום, אני רוצה חופש. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבדוק מה זה אומר רוצה חופש. בוא ניתן דוגמה אחרת, בסדר? בן אדם אומר אני רוצה חופש. עכשיו אומרים לו מה זאת אומרת? הוא אומר אני רוצה חופש שתדבר איתי פחות. זה מה שאני רוצה, בוא אומר תדבר איתי פחות, זה החופש שאני רוצה. אוקיי? מה שצריך לעשות זה לבדוק למה היא רוצה את החופש הזה, כי X. מסיבה X. עכשיו בעצם צריך לקחת את הרצון הזה לחופש ולהרחיב אותו על עוד 100 מקרים נוספים. רוב הסיכויים, שאם אמרת תגיד אני רוצה חופש, נגיד לא רוצה לדבר, נגיד מפחדת להתאהב. נגיד פחד להתאהב. לא, בוא נזרום על הסיפור של החופש. עכשיו, מה שצריך לעשות זה אם מישהו יחשוב שהוא מקבל ממך הרבה חופש במקום אחד, הוא יהיה מוכן למען זה לוותר על חופש במקום אחר. זאת אומרת, בן אדם שאומר אני רוצה חופש, אפשר למלא לו את הרצון לחופש במקומות אחרים. ואז תמורת זה הוא יוותר על החופש פה. אם את נגיד נמצאת עם מישהו שאומר לך אני רוצה חופש, אוקיי, אז בוא נאפשר לו להרגיש חופש בהרבה מקומות אחרים. ואז תמורת המקומות האחרים הוא יהיה מוכן לוותר על החופש פה. מה זאת אומרת מקומות אחרים? בעבודה למשל? שיהיה לו חופש מהעבודה ואז הוא הרגיש פחות קלו ואז איתך הוא יהיה מוכן להיות יותר קלו? בוא ניתן דוגמה, נזרום על העבודה. הבחורה נגיד אומרת אני רוצה חופש. אוקיי. עכשיו, מה יקרה אם היא תדע, לדוגמה, נגיד שאם נגיד היא
איתך נגיד, היא לא צריכה יותר לעבוד בכלל. אז בעצם היא מקבלת המון המון חופש, ובתמורה היא צריכה לוותר על החופש להיות איתך. כאילו איתך להיות זה מגביל לה קצת את החופש, אבל בתמורה לזה שאיתך היא מקבלת הרבה חופש אחר, כי נגיד היא לא צריכה יותר לעבוד בכלל. כן. זאת אומרת, אנחנו מילאנו לה את הרצון לחופש בצורה מסוימת במקומות אחרים, ותמורת זה היא ויתרה לחופש בזוגיות. בואי נגיד נדבר נגיד על הרצון לא להתאהב. מישהו אומר, אני רוצה לא להתאהב. מה המחויב שלך לא להתאהב? אוקיי, למה נגיד רוצה לא להתאהב? נגיד לא להיפגע. זאת אומרת שאם אנחנו נגרום לו להרגיש שאם הוא איתנו אז הוא לא ייפגע, אז הוא בעצם יכול לוותר על הרצון להתאהב. נגיד הבחור אומר לך, אני לא רוצה להתאהב. אוקיי, אם את תצליחי, כן, לא רוצה להתאהב. אם את תצליחי, אוקיי, למה הוא לא רוצה להתאהב? כי הוא מפחד נגיד להתאכזב. אם כשהוא איתך הוא יחשוב שיש פחות סיכוי שהוא יתאכזב בחיים באופן כללי, איך? שאלה אחרת. אבל אם הוא יחשוב שאם אני איתה, הסיכוי שאני אתאכזב יותר קטן. אז במילה הוא יכול להגיד, שווה לי להיות איתה. כאילו, כי בדיל אומרים לו, אמנם פה אתה תתאהב ואתה אולי תיפגע, אבל בצד שני, בסך הכל, אתה ממלא את הרצון שלך לא להתאהב. כי פחות תיפגע. אם זאת הסיבה. אני אגיד לי שאני לא רוצה להתאהב, כי אני לא רוצה להיות תלוי רגשית. אין בעיה, אז אם נעזור לו שכשהוא איתנו להרגיש שהוא מרגיש פחות תלוי רגשית, אז הוא בעצם יהיה תלוי רגשית בדבר שגורם לו להרגיש פחות תלוי רגשית. מה שבעצם אני מנסה להגיד, שגם אם מישהו אומר אני רוצה חופש, רוצה ספייס, רוצה זה, רוצה זה, זה לא, אפילו הרצון הזה הוא לא בהכרח נגד הרצון לזוגיות. הוא לא בהכרח דבר שאנחנו צריכים להכיל אותו. אלא אפשר אפילו להשתמש בו בשביל לחזק את הזוגיות. אם מישהו אומר אני רוצה ספייס, אפשר להשתמש בזה כדרך לגרום לכך שהוא ירצה פחות ספייס. איך? אנחנו נבדוק למה הוא רוצה את הספייס, כי הוא רוצה תחושה של עצמאות. אין בעיה, למה הוא רוצה תחושה של עצמאות? כי 1, 2, 3. אם כשהוא איתנו, אנחנו נגרום לו להרגיש עצמאי ותחושות של עצמאות, או שנמלא לו את הסיבות שבגללם הוא רוצה להרגיש עצמאות, במילה הוא יחצה פחות ספייס. כי ההימצאות שלו איתנו גורמת לו להרגיש יותר עצמאי, נגיד. זאת אומרת, הוא יגיד, אני מוכן לוותר על הספייס שלי בזוגיות, כי כל פעם שאני מוותר על הספייס הזה, אני מקבל הרבה מאוד ספייס במקומות אחרים. בוא ניתן דוגמה אחרת, נגיד מישהו סיפור אחר. בן אדם, מקום עבודה. והוא אומר, שלום, אני רוצה כסף. רוצה עוד כסף עלה בשכר. אוקיי? עכשיו הוא רוצה עלה בשכר. עכשיו אנחנו לא רוצים לתת לו עלה בשכר, אין לנו אפשרות לתת לו עלה בשכר. לא רוצים או לא יכולים. אבל הוא רוצה עלה בשכר. מה אנחנו בעצם צריכים לעשות כדי שהוא יישאר? לתת לו עבודה אחרת. שנייה, לא, שנייה. לא, אנחנו רוצים שישאר אצלנו. כן, כן, לתת לו דברים נוספים, שהוא יעשה את תמונתה, לקבל יותר כסף. לא, אין לך יותר כסף לתת לו. אין לך יותר כסף לתת לו. שעות נוספות. אין לך יותר כסף לתת לו, אין לך יותר כסף. עכשיו בוא נראה בעניין. מה שאנחנו תורתית נעשה, אנחנו נבדוק מה הוא רוצה, 10 דברים אחרים, אוקיי, מה אתה רוצה? כסף, כבוד, ערך, זה, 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 זה. אולי נמלא לו דברים אחרים, אז בתמורה הוא יהיה מוכן לוותר על הכסף, נכון? אבל אני אומר, נניח שמה שאומר, הדבר היחיד שחשוב לי זה רק כסף. אני לא מעניין אותי שום פרמטר אחר חוץ מכסף. מה אז עושים? למה אתה צריך כסף? יפה, אז ככה, אז על פי הפשט, אין איזה פתרון. כי אם כל מה שהוא רוצה זה רק כסף, אתה לא יכול לתת לו עוד כסף, אין איזה פתרון. אבל מה האמת, שאם אתה תשאל למה הוא רוצה כסף, כי X, נגיד למה הוא רוצה עוד כסף? כי הוא רוצה לדעת שאשתו תאהב אותו יותר. זאת אומרת שאם הוא יחשוב שכשהוא עובד פה אשתו תאהב אותו יותר, אז זה יקזז לו את הרצון לכסף. להגיד לו, תראה, אמנם שם נותנים לך יותר כסף. אבל פה אשתך תאהב אותך יותר, מגל 1, 2, 3. ואז במילה אומר, יפה, אז אני מוכן, אז אני בשביל זה, אז בשביל המילוי הפנימי של הרצון לכסף, בשביל זה הוא כן ישאר אצלך, אצלך למרות שלא נותן לו כסף. ואותו דבר גם פה, בזוגיות, רק החלפנו מקרה. רק, זו אותה דוגמה, הוא רוצה משהו מסוים בזוגיות, תבדוק למה הוא רוצה, תמלא לו את הרצון הפנימי, ודרך זה הוא יכול לרצות. את הבנת? מה את הבנת? אם אני לא רוצה לוקחת את הדוגמה, של העבודה, מה שלמשל נתת עכשיו. אז אני חושבת על עצמי, שנגיד אני כמה פעמים באתי וביקשתי תוספת בשכר, ולא קיבלתי תוספת בשכר, אבל אני מסתכלת על זה ואני אומרת, אוקיי, יש לי דברים אחרים שהם
ממלאים אותי במקום הזה, שממלאים לי צורך חזק אחר, ואז זה גורם לי לוותר על התוספת בשכר. אבל אמרתי עוד משהו, שאם את תשאלי את עצמך, למה אני רוצה עוד שכר? אני רוצה עוד כסף בשביל 1, 2, 3. אז יכול להיות שאת ה-1, 2, 3 האלה שבשבילם את רוצה את הכסף, את זה עצמו את מקבלת בעבודה. אתה יכול להגדיר למה? כן, למה את רוצה נגיד עוד כסף? כי? כדי לשפר את רמת החיים שלי. יפה, אז יכול להיות שאם בעבודה עצמה משפרים לך את רמת החיים, זה עצמו הסיבה שאת נשארת בעבודה. אבל לא משפרים לי את רמת החיים, אני לא אמרתי שזה מה שקורה אצלך בעבודה. אבל אני רוצה לממש כאילו... אני לא אמרתי שזה... אני רוצה להביא דוגמאות בשטח לחמור. אם נגיד היית יודעת שבזכות זה שאת בעבודה נגיד, אמנם אין לך עוד כסף, אבל נגיד זה משפר לך את רמת החיים בזה שאת מקבלת נגיד הטבות איפשהו. בזה שעכשיו שאת נכנסת לאיזה מקום, את נכנסת ראשונה בתור, כי 1, 2, 3. זה משפר לך את החיים במובנים אחרים נגיד. אוקיי, okay, אז הם דברים על מובנים אחרים שהם לא קשורים בכסף, ברמת החיים. נכון, אבל אני אומר עוד פעם, הם לא קשורים בכסף, אבל בן אדם רוצה משהו בשביל משהו אחר. עכשיו, לא תמיד אתה יכול לתת לו את מה שהוא רוצה, אבל אתה יכול לתת לו הרבה פעמים את הדבר שבשבילו הוא רוצה את הדבר. זאת אומרת, מישהו אומר לך, אני רוצה ממך עוד כסף. נגיד, מה מישהו נגיד רוצה ממך? נגיד, עוד תשומת לב נגיד. אוקיי, למה הוא רוצה תשומת לב? בגלל משהו מסוים. גם אם אני לא יכולה לתת לו תשומת לב, אולי אני יכולה לתת לו את המשהו שבגללו הוא רוצה את תשומת לב. בוא נלך דוגמה אחרת. נגיד שאת בא לך צמאה ואת רוצה לשתות קולה. ואין קולה, מה את עושה? שותה משהו אחר, נכון? שמה היגיון בזה? את אומרת, אני לא יכולה למלא את הרצון לשתות קולה, אבל למה אני בכלל רוצה לשתות קולה? כי אני צמאה, אז אולי אני יכולה למלא את הרצון צמאה, לא דרך הקולה. אז אותו דבר על מישהו אחר, הוא רוצה, מה אתה רוצה? X. את ה-X אני לא יכול לתת לך, אבל למה אתה רוצה את זה? בגלל Y, אני יכול לתת לך את ה-Y. זה הכל. אוקיי. פשוט, לא מסובך. אז איך זה פה בדוגמה הזאת של הזוג הזה? שאם בן אדם נגיד אומר, אני רוצה עוד חופש, אז אנחנו נשאל, למה הוא רוצה עוד חופש? מה הסיבות? אז אולי אנחנו יכולים...